לשפר את היכולת לממש את תמ"א 38. עכשיו, לשפר משני כיוונים. מצד אחד זה לשפר את הכלכלה, הוספנו זכויות, יש לנו תוכנית שלקחה אזורים בעיר, עשינו חשבון כלכלי, וראינו שיש מקומות שתוספת של חצי קומה מעל ה-2.5 שתיקון 3 מאפשר, כלומר 3 קומות מלאות, יהפוך את הפרויקט לכדאי יותר כלכלית, וכיף גדול אנחנו נותנים גם את החצי קומה הזאת, אם זה מה שיעשה את העבודה, זה לא משנה מהותית את התכנון. יש מקומות באזור האיילון שנדרשת תוספת עוד יותר משמעותית, אז גם שם נתנו תוספת של קומה נוספת, ומה שיותר חשוב, כמעט בכל העיר, למעט חוף הים, בגלל התנגדויות לא רלוונטיות של גופים תכנוניים אחרים, אבל זה לא משנה. למעט באזור חוף הים, בכל מקום בעיר, מי שעושה הריסה ובנייה, כי אנחנו רוצים לעודד הריסה ובנייה, מקבל גם זכויות נוספות, כי ברור שהפרויקטים האלה יקרים יותר והרווחיות נמוכה יותר, לכן נתנו יותר זכויות.